בתור אחד שעשה אותו פעמיים, אני לא נהנה בכלל. מודה באשמה. למה אמרת את זה רק עכשיו? טוב. הקטע המפחיד, תזכרי, זה הקטע שיורדים, לא שעולים. שזה מגיע, לא, פשוט נדמה לך שאת עפה, שכאילו את מתנתקת מהכיסא. לא, פשוט אתה... בהצלחה. ורגע, הסיוט מתקרב. והסיוט מתחיל. תיקון, אכן. 2, 1. ושיגור. מי ספר? 3, 2, 1. זהו, עבר הרגע המפחיד, עכשיו זה רק הכיף. נכון שמרגישים שעפים? זהו, נגמר הקטע המפחיד, עכשיו זה יוריד לאט. אוי, זה היה קשה להחזיק את המצלמה. אוי, אני לא בטוח שזה צילם, נראה לי שצריך לעשות עוד פעם. אתם מוכנות? סתם, צילם. תנורו לי.